יובל, מה העניינים? מה קורה? מתרגשת? מאוד. מה זה נראה מאוד? נראית לי כזה הכי רגועה שיש. אני נראית לי רגועה? מאוד. לחוצה? עכשיו על הבמה. עכשיו אני על הבמה? עומדת, כל הכיסאות מסובבים אלייך. עזרת השם. אקורד ראשון נכנס. מה עובר לך בראש? שתי מילים. אוקיי. סוף סוף. הגענו לרגע הזה. כן, חיכית לו הרבה זמן? יאז, בטח, בטח. ומה זה הגיטרה הזאת? זאת גיטרה. אני רואה שכתוב עליה יובל דיין. נכון, אני פה. אייל. ופה, נחש מה הולך להיות. רוק אנד רול. פה. נחש מה הולך להיות. אדל? יפה. יפה. לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי אהוב יקר לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר הכל ידוע מראש לא אשכח מהלב של לאהוב אותך לשלם בכאב אהוב יקר לשלם בכאב? לא אני אחראית על המילים.